השחקן ליאור חלפון חלה בקורונה, אושפז, החלים, וכמו מחלימים רבים הגיע לתרום פלזמה שיכולה לסייע לטיפול בחולי קורונה במצב קשה כדי למנוע את ההידרדרות שלהם. כתבנו יואב אבן פגש אותו. כואב? הדקירה לא נעימה בהתחלה, כמו הדקירות שבטח עשו לך מיליון בגלל יפת של התחום עם חדם. חודש וחצי אחרי ששוחרר מבית החולים, השחקן ליאור חלפון התייצב היום בבנק הדם של מדה בתל השומר כדי לתרום דם, או ליתר דיוק לתרום פלזמה, אותו מרכיב בדם שאצל מחלימים מקורונה מכיל את הנוגדנים נגד הווירוס. אפשר לראות פה שליאור יוצא פה דם אדום, כמו שאנחנו אוהבים, לתוך המכונה. המכונה מפרידה אותו בצנטריפוגציה, והפלזמה הצהובה שאותה אנחנו רוצים לאסוף, נאספת פה בשקית הזאת. הפלזמה שתורמים המחלימים משמשת לטיפול בחולי קורונה במצב בינוני וקשה, והערכה היא שהיא מסייעת לכמחצית מהם ואפילו מצילה חיים. השאלה המתבקשת היא מה איצקו מהתוכנית רמזור, הדמות אותה גילם חלפון, היה אומר על העניין הזה של לתרום בלי לקבל שום דבר בתמורה. עזוב ממש ההזדמנות לבקש את כל המחלימים. לעזור לנו, לבוא לעזור לנו, להציל חיים. איצקו לא היה מתחבר לזה. זה נגד כל העקרונות של איצקו. אני הייתי צריך להחתים אותו על מלא טפסים, שהוא יסכים על התרומה הזאת בכלל, כי זה ממש לא, אם הוא לא מקבל על זה משהו... הרגת את הדמות. הרגתי את הדמות, אין. אבל ליאור עצמו, בניגוד לדמות שהוא מגלם, הגיע לכאן כמובן בשמחה גדולה, וגם סיפר לנו שלמרות שחלה בצורה קשה יחסית, עכשיו הוא בסדר. תופעות לוואי? אנחנו מדברים כל הזמן על חולים שנשארו להם כל מיני תופעות ונזקים. למזלי העצום, כרגע עדיין לא, אבל הדברים יכולים להשתנות כמו שהבנתי כבר, אז כרגע אני בסדר. הייתי אומר לך טפו טפו טפו, אבל זה טיפתי. זה אישוך יציאה. של החנייה? שלא תצטרך לשלם ביציאה, זה 20 שקלים. וואי, זה איצקו היה עף על זה. אוקיי, בגלל זה קיבלת את זה. אני מודה לאל שאני בכלל במצב הזה, שאני יכול לתרום ובכלל להגיע לפה. אז מי שהחלים מקורונה מוזמן להתקשר למוקד מיוחד של מדה, שמספרו 03-9-101-101, ולקבוע תור. עמדות לתרומת פלזמה יש גם בירושלים, חיפה, טבריה, ובקרוב גם בדרום הארץ.